טוב, לירון עכשיו בפינתנו הקבועה והאהובה, גאווה ישראלית, שמגיעה מניו יורק, מגלריה שהציגה בעבר את הערוכות של פיקאסו, של מירו, של שאגאל, ומהשבוע כתוב שם על הקיר רועי נחום. מי זה רועי נחום? רועי הוא ירושלמי, בן 32, שעבר לפני 7 שנים לניו יורק, ניסה את מזלו שם והצליח מעל המשוער, גם בזכות כמה לקוחות חובבי אומנות שאתם מכירים. הציורים שלו נמכרים בעשרות אלפי דולרים, לאונרדו דיקפריו וג'סטין טימברלייק הם רק כמה מהלקוחות הקבועים. השבוע הוא פתח תערוכה חדשה במנהטן ואנחנו קיבלנו הצצה להשקה החגיגית. במיט פאקינג דיסטריקט, מתחם הקצבים הישן שהפך לרוב הגלריות והבוטיקים המאוד קול של ניו יורק, האומן הישראלי רועי נחום פתח עכשיו תערוכה עם יצירות מפתיעות. התערוכה נקראת Open Your Eyes, תפתח את העיניים, והשם לא מקרי. רועי נחום עובד כבר כמה שנים על יצירות שנגישות לקהילת העברים. בכל הציורים שלו ישנם תבליטים מודגשים, בחלקן מדובר בכתב ברייל ממש, לפעמים אפילו בשורות של שירים. את כולם רועי עושה בעזרת סכין קטנה, איתה הוא עובד על קנבס. זו עבודת יד שלוקחת ימים ארוכים. אני מצייר את זה אחד אחד עם סכין פלטה, זה בעצם הסיגנישר לוק שלי. הרעיון הוא להוציא את הפיקסלים מחוץ מהקנבס וליצור משהו מאוד קונטמפרי ומדבר על, על מה שקורה היום. New York, I love you, but you're freaking me out. באופן יור אייז רואים מציג 18 עבודות, המיצב הכי גדול שלו נקרא ים הכתרים. במרכז ההנגר הוא הציב 18,000 כתרים אדומים שיצר, עבורו הם מייצגים ים של חלומות ותקוות, מעליהם הוטלה 10,000 סרטים אדומים שכיסו את עיני המבקרים בתערוכה הקודמת שלו, כדי לדמות להם תחושת עיוורון. בשנים של רועי נחום בניו יורק הוא הצליח לצבור פמליה של חברים מפורסמים שגם עשו מספיק כסף כדי לרכוש את האומנות שלו. רועי עיצב את הוואן אוק שנחשב לאחד המועדונים היוקרתיים בניו יורק. ליאונרדו דיקפריו ופאף דדי רכשו עבודות שלו בעשרות אלפי דולרים. ציורים שלו תלויים גם בבית של אלישיה קיז. לפתיחת התערוכה הנוכחית הגיע חבר קרוב אחר של רועי, ג'סטין טימברלייק. בבית של ג'סטין תלויות 4 עבודות של רועי נחום. גם במסעדה שבבעלותו, סאוטרן הוספיטליטי, תלויים ציורים שלו והיד עוד נטויה. מחכים לו שהוא דבר יבוא, אני נהיה בברק שהוא בא, אז יש התקהלות נורא רצינית ומלא פרצי בחוץ. ועוד אורחים חשובים שהגיעו לפתיחה של האומן הישראלי, מפיק ההיפופ ראסל סימונס, וגם סר פיליפ גרין, הבעלים של אימפריית האופנה טופ שופ, שרכש בתערוכה הנוכחית 2 ציורים. על המחירים אגב רועי נחום לא אוהב לדבר, אבל הניו יורק פוסט פרסם השבוע שעבודות האומנות בתערוכה שלו נמכרות במחיר התחלתי של $40,000, $160,000 לציור אחד. ועכשיו 10 מפורסמים מתאמנים בימים האחרונים מסביב לשעון כדי להפוך לנבחרת כדורגל בריאליטי חדש, והכל מצולם ומתועד, אלא שהיום אנחנו מקבלים דיווח שיש כבר שחקן אחד פצוע בנבחרת. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. אם יש מישהו שאסור לאחל לו ברייק הלג ב...